הזוהר הקדוש, דף היומי, אתם לומדים היום בעזרת השם בפרשת וישלח, עמודים למדלת, למדי, למדווה, ואנחנו קצת מתקדמים, אנחנו נמצאים בעמוד למדי, מאמר וישתחו ארצה באות קוף יוד זין. אנחנו נלמד היום את המאמר הזה, ונלמד עוד מאמר קצר שבא בדף אחד, בעמוד למד זין, ויחבקהו ויפול על צווארו, למרות שזה מחוץ לעמוד שלנו, נלמד גם אותו. עוד קופיות זין. והוא עבר לפניהם. וישתחו ארצה שבע פעמים עד גשתו עד אחים. רבי אלעזר פתח ואמר, כי לא תשתחווה לארץ אחר, כי השם קנה שמו. וכי יעקב דיהו שלמה דאבן, דיתברר חול כשלמת לקוד שבריחו, ויהו יתקרב לגבי יתיר, איך סגיד לילה הוא רשע דאסב, דיהו בסיטרה דאל אחר. ומה נסגיד לי? סגיד לי אל אחר. איתמה, בגין דאמרו תעלה, בעיד נסגיד לי, לאו אחי. דעשיו, גאל אחר אבא. ויעקב לא יסגוד לאו סיטרה, ולאו חולקה כלל. עוד קופיות זין, הסולם. מאמר, וישתחו ארצה. והוא עבר לפניהם, וישתחו ארצה. שבע פעמים עד גשתו עד אחי. רבי אלעזר פתח. פתח ואמר, כי לא, כתוב, הרי יש לנו הלכה, כי לא תשתחווה לאל אחר. כי השם קנה שמו. הוא מקשה. וכי יעקב, בחיר שבאבות, שנבחר חלק שלם להקדוש ברוך הוא, ונתקרב לו ביותר, איך השתחווה לאותו רשע עשיו שהוא בצד אל אחר, והרי למדנו, ומי שמשתחווה לו, משתחווה לאל אחר. עד לפה השאלה. ואם תאמר, אם יש לך תירוץ, והתירוץ אומר, שום משום שאמרו, השואל שהגיע שעתו, השתחווה לו. מה הכוונה? השואל, לעתים, או המולך, ולעתים הרי או המולך, בעורמתו, השואל יכול למלוך לפעמים. משל הוא שיש זמן שהשואל מולך. על כל החיות, בעורמתו. יש מזל שבגלל העורמה, הסתרה אחר שולט. ואז אף על פי שהוא הקטן שבחיות, כולם משתחווים לו. וגם כאן תאמר, שעל כן השתחווה יעקב לעשיו. למה? מכיוון שעכשיו הוא היה השולט, באמת הוא לא צריך לשלוט, אבל להיות והוא היה עכשיו השולט, אז אני משתחווה לו, מפני שהשעה הייתה משחקת לו. אומר אינו כן. אינו כן, זה לא נכון. לא יכול להיות. למה? כי עשיו הוא כאל אחר, ויעקב לעולם לא השתחווה לאותו הצד ולאותו החלק. אז נשארנו עם השאלה. מה הייתה השאלה? שואל רבי אלעזר, כיצד יכול להיות שיעקב השתחווה לעשיו שהוא אל אחר? אומר תשובה שיכולה הייתה להיות הנחת תשובה שסותר אותה, אומר אולי בגלל שמשחקת לו השעה, ונתן לזה משל של השואל. ואומר לא יכול להיות, לא יכול להיות. גם אם השעה משחקת, החוק לא תשתחווה לאל אחר, כי השם קנה שמו עדיין עומד בכל תוקפו. לא יכול להיות שזאת התשובה. נראה הלאה. הוא משיב, מה התשובה באמת? אלא כתיב, ואמרתם כל לחי, אתה שלום וביתך שלום וכל אשר לך שלום. והיית מרדה אסיר להקדומה, לא הושלם לרשעיה, וכיוון דה אסיר. איך אשכחנה דוד אמר, היי קרא לנבל, אלא הוא כמו הדלקות שבריחו כאמר, בגין לקשר עלי לחי, וחשיב נבל דה עלי כאמר. הוא משיב, נותן תשובה. אלא כתוב, ואמרתם, כל החי. ואתה שלום, וביתך שלום, וכל אשר לך שלום. הוא מקשה. והרי למדנו שאסור להקדים שלום לרשעים. אם אתה רוצה עכשיו להגיד לי תשובה, שהוא בא פשוט והקדים לו שלום, בגלל זה השתחווה לו, ואם אסור. שואל, איך מצאנו שדוד אמר את המקרא הזה לנבל? אתה מביא לי מקרא מ...
אתה מביא לי מקרא מדוד המלך. שכתוב ואמרתם כל אחד וכל. שאמר דוד לנבל. אבל נבל היה רשע. אז איך אומר את זה לרשע? ואומר. אלא בירוע. זה כבר יש לנו ביור שם. עברנו לעמוד למד דבר. שלהקדוש ברוך הוא אמר זה, והנה התשובה. כדי לקשר את נבל לחי, שהוא הקדוש ברוך הוא. שלמה נקרא חי? למדנו מבחינת יסוד, תת בבחינות דור ישר ממעלה למטה, ותת בבחינת ממטה למעלה. כדי לקשר את נבל לחי, שהוא הקדוש ברוך הוא. כלומר, שהכתוב, ואמרתם, כה לחי, כה זה השכינה הקדושה, שפרושה שאמרו, כן, לחי העולמים, דיינו לקדוש ברוך הוא, ולא לנבל. ונבל יחשוב שאומר על ה... אז מה התשובה? מה זה ואמרתם, כה לחי, כה זה השכינה, פרושה שאומר לחי העולמים. תגיד, לחי העולמים, שאליו אני מדבר. דיינו לקדוש ברוך הוא. ולא לנבל. רק מה נבל יחשוב? נבל יחשוב שזה לא. לא אכפת למה שנבל יחשוב. אני יודע, אומר, שזה לקדוש ברוך הוא. האם מותר? זה לא ענייני, מה שהוא יחשוב. הוא יכול לחשוב מה שהוא רוצה. אם עכשיו אני משתחווה בכותל, ומישהו יחשוב שאני משתחווה לאבנים, שיחשוב. זה עניינו. יש לפעמים עניין של מרית עין, אבל יש גם עניין של סכנה. אם הוא חושב שאני משתחווה אליו, הוא יכול לחשוב. לפעמים, לפעמים, לכאורה עבודה זרה, להשתחווה לאל אחר זה עבודה זרה. אז יש עניין של יהרג ואל יעבור. אז שלא יחשוב, אני יהרג ואל יעבור. אומר לו, יש פה עניין אחר. יהרג ואל יעבור אם אני עובד עבודה זרה. אבל יש גם עניין של יהרג ואל יעבור בכל מצווה שרוצים להכיר את היהדות בגלל המצווה הזאת. לעתים, כמו שראינו בחנה ושיבת בניה, שרוצה שזה תעקר התורה ובשביל זה ישתחוו, אפילו ביודע שלא משתחווים אליו, רק להרים את הטבעת. אז, אפילו שזה לא עבודה, שבידוע שיודע הצד השני שלא משתחווים אליו, אבל זה כדי להראות שמשתחווים ועובדים עבודה זרה, שעושים את זה כדי להכיר את הדת, גם על דברים קטנים, אפילו על הנהגות, אפשר שיהרג ואל יעבור. זה עניין מאוד חשוב ביהדות. צריך לשים לב לזה. עוד קופיותת. כי גם נדע, איפה ראינו זה עוד? וישתחו ישראל על ראש המיטה. וכי לגבי דברי סגיד, אלא לתרד ישכינתה, קרא וסגיד, ופחה. והוא עבר לפניהם, מי והוא, דה שכינתה אילה, דה אבא דה קמי ודה הוא נתירו אילה. כיוון דחמה יעקב אמר, העידן לסגדה לגבי דיקות שמריך, הוא דה אבא עזיל קמי. עוד קוף יותר. כן זה, כתוב, וישתחו ישראל על ראש המיטה. אם כך, אנחנו רואים את זה בעוד מקום, שקשה. מה זה, וישתחו ישראל על ראש המיטה. וכי לבנו ישתחווה? מה? יעקב אבינו השתחווה ליוסף? איך יכול להיות? אלא למקום השכינה הזה היה קוריאה או משתחווה? שהייתה בראש המיטה. שזה התשובה. גם שם ראינו שהשתחווה לשכינה הקדושה. כי השכינה נמצאת למרשותיו של חולה. אף כאן. והוא עבר לפניהם. מה הוא והוא? זהו השכינה העליונה שהייתה הולכת לפניו. שהיא השמירה העליונה שהייתה משמרתו. את יעקב. כיוון שראה אותה יעקב, אמר, אתה הגיע השעה להשתחוות אל הקדוש ברוך הוא, שהיה הולך לפניו. אז הנה התשובה שלנו. איך יכול להיות שיעקב אבינו השתחווה לעשו? מה התשובה? הוא לא השתחווה לעשו, אלא לשכינה הקדושה שהייתה הולכת לפניו. אומר, אבל אמרת לי שעשו התפייס
כי ראה שיעקב משתחווה לפניו, לא נכון. עשיו חשב שיעקב משתחווה לפניו, אבל באמת יעקב משתחווה לשכינה הקדושה ולא אליו. כמו הדוגמאות שראינו בנבל וביעקב. עוד קוף קף. קרא וסגיד שבע זימנים, עד גשתו עד אחים. ולא כתיב וישתחו לעשיו, אלא כיוון דחמה, דה קודש ברוך הוא אז על קמי, כדין סגיד לקבלה. בגין, דלא למאב, ויקר למסגד לאחה בר מיני. וכל היו כדקאיות, זכאינו צדיקה היה דכל עובדיון, דקה עבדה, בגין עיקרה דמריון יהיו, ובגין דלא הסתון לימינה ולשמאלה. קוף קף, קרא, והשתחווה שבע פעמים עד גשתו עד אחיו. שבע פעמים. ולא כתוב, כתוב קרא והשתחווה, לא כתוב והשתחו לעשיו, אלא כיוון שראה שהקדוש ברוך הוא ואמר קודם והשכינה הקדושה הולך לפניו, אז השתחווה לנגדו, כדי שלא לתת כבוד להשתחוות לאחר זולתו, והכל הוא כראוי. אשרי הם הצדיקים שכל מעשיהם שעושים הם בשביל כבודו של ריבונם, וכדי שלא יטעו ימין ושמאל מדרך הישר והאמצעי. פה אנחנו רואים נקודה מאוד מאוד חשובה. המציאות, העשב, העשוי, הגשם, אומר, תשתחווה אליי. הגשמיות, שהיא נראית לי כמעשית, אומרת, תשתחווה אליי. ולכאורה אדם עושה פעולות שהוא כופף את עצמו כדי להשיג וכדי לפעול באותה גשמיות. הצדיקים לא משתחווים לגשמיות. הם לא כופפים עצמם בפני הגשמיות, אלא בפני הקדוש ברוך הוא. גם אם נדמה שהם עושים משהו לדבר גשמי, הצדיקים לא עושים את זה לדבר גשמי, אלא לקשר שלהם עם הקדוש ברוך הוא. וכשהם רוצים דבר גשמי, הם בעצם רוצים קשר עם הקדוש ברוך הוא. ככה כל ישראל צדיקים. כשעם ישראל, יהודי, רוצה משהו, צריך שירצה אותו בגלל שהוא רוצה את הקשר עם הקדוש ברוך הוא. וככה נוהגים הצדיקים. לכן אל תאמר שיעקב השתחווה לעשיו לדבר העשוי, תאמר שהשתחווה לקדוש ברוך הוא, כך אל, כל יהודי יתנהג. זה השורש של כל יהודי. כשאתה מתנהג עם הדבר העשוי, עם הגשמיות, אפילו עם הרצון שלך שהוא כבר עשוי, אתה לא משתחווה אליו. אתה לא כופף עצמך בפני הרצון שמופיע לך כאילו זה עשוי כבר. כי זו התאווה שלך, זה מה שאני רוצה. בא לי, אתה לא משתחווה לבא לי. למה אתה משתחווה? לקדוש ברוך הוא. דרך הבא לי, אם זה לא מבטא את הקדוש ברוך הוא, איך תשתחווה אליו? אבל אם זה מבטא את הקדוש ברוך הוא, והשתחוות, זה לא אליו, אלא לקדוש ברוך הוא. מאמר חדש. ויחבקהו ויפול על צוואר. עוד קוף כפל. והיאור תשם לקראתו, ויחבקהו ויפול על צוואריו. צווארו כתוב. צווארו הוא כתיב חסר. כי אם הוא רוצה לכתוב צוואריו בלשון רבים, אז צריך לכתוב י' ו'. וישקהו ויבכו. רבי יצחק אמר. והרשעים קיים נגרש. כי השקט לא יוכל. ויגרשהו ממעב רב שבטית. היקרא איתמר. ומי לדאורייתא. כמה רזין אילן יתבהו משניין דה מן דה בכל אחד. עוד קוף כף א'. והיה רוצה סב לקראתו. ויחבקהו ויפול על צווארו. צווארו כתוב חסר יוד. וכתוב וישקהו ויבכו. רבי יצחק אמר, והרשעים קיים נגרש, כי השקט לא יוכל, ויגרשו ממיו רפש ותית. אומר מקרא זה ביארו, ודברי תורה יש בהם כמה סודות עליונים המשונים זה מזה, והכל אחד. זה הרעיון הזה. דברי תורה יש הרבה סודות משונים, לכאורה נראים כל מיני דברים, אבל כל דבר אחד. מהו? לאהוב את השם. צריך להיות בדבקות אל השם. הכל סובב למקבל במנת להשפיע.
קוף קף בית. בסדר, אז תסביר לי מה פה. פה הוא אומר, אני אסביר לך. עוד קוף קף בית. והרשעים, חוזר על הפסוק כדי להסביר אותו. והרשעים קיים נגרש, כי השקט לא יוכל. דעי סב. לכל עבודו היא ברשעו וחיובה. דעי כעדת לגבי די יעקב. עובדו היא לאב ובשלם. והיפול על צברו חד. צברו די ירושלים. דיו צברו לכל אלמה. והיפול על צברו ולא על צברם. בגיד לטרן זימני נתראה בבי מקדשה. חד מבבל וחד מזרי די סב. דאפיל גרמי עלי זים לחדה וחרב לי. ועל דה והיפול על צברו חד. מסביר. והרשעים קיים נגרש. חוזר לפסוק שאמר קודם כדי להסבירו. כי השקט לא יוכל. זהו עשיו. שכל מעשיו הם ברשות. שזה הטבע העשוי. שכל מעשיו הם ברשות. זאת אומרת, מה שמתראה לנו באופן טבעי, זה ברשות וחטא. למה? כי יצר לבאדם רע מנעוריו. עברנו לעמוד למזיין. וכשבא יעקב, לא היו מעשיו בשלמות. למה? כי יעקב עדיין קטן. כי למדנו בעמוד הקודם, בעמוד למד ג' בטור, ב' למעלה, אומר, דהיינו, יעקב מורה על, על מרמה. כמו שכתוב, ויעקבני זה פעמיים. אז אומר יעקב, לא היום עשיו בשלמות. כך הוא הקטן. והיפול על צברו, היינו צבר אחד. כי חסרה יוד. איזה יוד? של ירושלים. שהוא הצבר של כל העולם. ואומר הכתוב, היפול על צברו ולא על צבריו. עם יוד. משום ששתי פעמים נחרב בית המקדש. פעם אחת מבבל. ואחת מזרעו של עשיו. ונמצא שיפיל עשיו את עצמו על ירושלים והחריבה רק פעם אחת. אז לכן כתוב צברו ולא צבריו. כי הוא לא הפיל את בית המקדשים. המקדש הראשון נפל מקו ימין. והשני מקו שמאל. והכן כתוב היפול על צברו. אחד. דיינו בליות. שמשמעותו שהחריבה רק פעם אחת. כי אם יש אחד שמחריב את בית המקדש פעמיים, זה אומר שהוא אחראי לבית הקווים. אם הוא אחראי לבית הקווים, הוא קו אמצעי. אין הוא מה שאחראית לקו אמצעי, רק עם ישראל. לכן כשיקום משהו מקו אמצעי, לא יחרב. ולכן לא יכול להיות שיפול על צוואריו. כי אם נופל על צוואריו, יש בו את הכוח לנתק את הראש מהגוף, ולהשאיר את הגוף מבחינת חורבה, חורבה. וצוואריו זה המקום שמחבר בין ראש לגוף. ולכן שם עומדת הקליפה ורוצה לנתק ולייצר את הבריאה מנותקת מהבורא. עשיו יכול לעשות את זה לא על הצוואר שבנוי מקנה ובשת, אלא רק או מקנה או מבשת. הוא היה אחראי לבשת, הוא לא אחראי לקנה. לכן את זה עצר. ולכן כתוב צווארו ולא צוואריו. עוד קוף קף ג' וישקהו נקוד. נקוד לאיל, יש נקודות כאלה למעלה. דלא נשקי ברותי. ותנן, מה ידכתיב ונעתרות נשיקות צונה? דה בילם, כד בריך לון לישראל, דה לא בריך לון ברעות הדליבה. ופח על נעתרות נשיקות צונה, דה עשיו. קוף קף ג' וישקהו נקוד וכו'. וישקהו מנוקד מלמעלה, על האותיות. שזה מרמז שלא נשקו ברצון. דיינו, בא לנשק אותו, אבל דע לך, יש פה איזושהי כוונה אחרת למעלה. ולמדנו מה שכתוב, ונעתרות נשיקות צונה. זהו בילם. כשברך את ישראל, למה יש את הניקוד על זה? מה הם נעתרות? יש עליהם קטר. כי לא ברך אותם ברצון הלב. אף כאן, נעתרות נשיקות צונה, זהו עשיו. שנשק ליעקב בעל כורחו, לא רצה, לא יכול היה אחרת. קוף קוף דלת. לכן אדם צריך להיות ערני למה שקורה, ולא להסתכל על מי שמתייחס אליו יפה, כאילו הוא בסדר. צריך לראות מה מונח בכוונתו של האדם. במיוחד, אם הוא בטבעו שונא.
דהיינו, עם הגשמיות, מנשקת אותך, ונותנת לך, לכאורה, לראות שהכל בסדר, תדע לך שזה נשיקות צונן. זה נקרא יניקה. מה זה יניקה? היא נותנת לך לנוק ולקבל תענוג מהסתרה אחר. וככה, אחר כך היא אוחזת בך. זה ממש כמו מישהו שרוצה לאחוז במישהו ומתחיל לספק לו סמים. ואז הוא תלוי בסמים, ואז הבן אדם נהיה תלוי בו, כי הוא תלוי בסם שלו. ככה גשמיות. כמו סם המוות. נותנת לבן אדם סם תענוג מהגשמיות, ואחר כך האדם כבר לא יכול בלעד את זה. והוא חושב ששם נמצא העושר האמיתי. אבל זה נשיקה לכאורה. מה נשיקה מראה? על אהבה. אל תתבלבל, הגשמיות לא אוהבת אותך. הרצון הגשמי לא אוהב אותך, זה לא מחבר אותך לבורא. אל תתבלבל, גם אם אתה מרגיש שאתה מאוד מאוד נהנה. זה שקר. עוד קוף כף דלת. אמר רבי יוסי, כתיב, קומה השם, הושיעני אלוקיי, כי הקיתי את כל אויביי לכי. שיני רשעים שיברת. ותנן, אל תקרא שיברת, אלא שירבבת. דאז גיאו שינוי דחה שם לנשחי, לנשחה, לי וכו'. אמר רבי יוסי, כתוב, קום השם, והושיעני, אלוקיי, כי הקיטת את כל אויביי לכי, שיני רשעים שיברת. מה זה שיני רשעים שיברת? מה רוצה להגיד? אלא למד. אל תקרי שיברת, אלא שירבבת. מה הדיוק? מה רוצה ללמד אותנו בזה? שזה נאמר על עשיו, שנתרברבו שיניו, שחשב לנשוך אותו, את יעקב, דיינו לעשות בו חיסרון באמונה, ולא הצליח. כי כשרוצה לנשוך את צוואריו, ולעשות לו חיסרון באמונה, נשברו שיניו. שיניים, זה מקום שמפריד, אומר אני אעשה בו הפרדה. יעקב, כשיש בו הפרדה, לוקח את ההפרדה למקום חיבור. ועשיו, ההפרדה אצלו היא עצם. ויעקב כשרואה את השמאל, רואה בו כחומר גלם להתחברות יותר טובה. לכן נשברו שיניו. כוח הפירוד שלו נשבר. שהפירוד ללמד בית שיניים זה כמו הפירוד ללמד בית לטבעות החוכמה. אבל יעקב מקבל את ההערה הזאת באופן אחר, כי הוא השתחווה לקדוש ברוך הוא. קוף קפה. יש הרבה מה להסביר בזה, אבל מספיק פה. ועל דבא יבקו, דבכי, ודבכי. והוא כמו החבריה, תחזי. כמה אבל ליבי ורותי דעשב לגבי די יעקב? זה אפילו בהו שעתה. חשב לאורך יומין, למהם בדלי בישין ולקט רגלי, ועל דבא יבקו. דבא בכי, זה לא, הבא חשב להשתת במין ידוי, ודבא בכי בגין דאבוי, אבל קיים, ולא יחילי. תראו מה מסתובב בראש של הרשע. על מה הוא בוכה? ואפשר שיראה אחרת, כאילו הוא אוהב אותך. ועל כן ויבכו. זה בכה וזה בכה. יעקב בוכה ועשיו בוכה. הרשע בוכה והצדיק בוכה. לכאורה, בכי לבד הוא לא מספיק כדי לעלות תפילה להשם יתברך. בואו, כמה היה לי בו ברצונו של עשיו להרע ליעקב? כי אפילו באותה שעה שנשקו, מה קרה בליבו? חשב, לכשירחו הימים, יעשה לו רע, ויצור אותו. דיינו, ייתן לו צורה של שמאל. וכן, ויבכו. זה יעקב היה בוכה, זה יעקב היה בוכה, שלא חשב שינצל ממנו. למה? כי הצדיק לא מאמין בזכויותיו. הוא תמיד תולה בקדוש ברוך הוא. גם אם יש לו זכויות, יודע שכל מה שיעשה, זה עדיין לא מצדיק שהוא ינצל אם לא הקדוש ברוך הוא רוצה. ומה הרשע? וזה הרשע
היה בוכה גם. עשיו. למה? בשביל שאביו היה חי, ואינו יכול לו להרוג אותו. אומר, הרי עדיין יש לי יראה מהקדוש ברוך הוא, ואני לא מצליח להתגבר עליה. ולכן אני לא הורג אותו. אבל אני רוצה להרוג אותו. לא רוצה שהמצפון שלי יטריד אותי. עדיין יש לו מצפון, וזה עם זה קשה לו. אבל אני רוצה להיות מספיק אכזרי שזה לא יפריע לי. קוף קף וו. אמר רבי אבא, ודאי התחל יש רגזי דעשיו, שאלת דחם עלי ליעקב. מה הייתה, מה? בגין דעה, הסתקם בעדי ההוא ממנה דעשיו. ועדה לא יחיל עשיו, לשאלת ברוגזי. דרך כל מילין דעי על מה? תליין לילה, וחד הסתקמו לילה בקדמיתה. הסתקמו לטעת השלטנותה, לא והיא לטעת. עד הדית יאי שלטנותה לילה. וכל הדע בדע תליין. עוד קוף כפר. אמר רבי אבא, ודאי הוא שנחלש כעשו של עשיו, בשעה שראה את יעקב. מה הוא הטעם? למה? אם הוא ראה את יעקב, למה נחלש כעשו? ומשום שהסכים עמו הממונה של עשיו, עם מי הוא הסכים? הסכים עמו עם יעקב, נכון מאוד, עם יעקב. שהשלים עמו והסכים על הברכות, שבאמת הברכות מגיעות לו. למה? אומר, אבל יקבל נצא בפעמיים. כיצד ראינו שהסכים? איך הסכים? קרא לו ישראל. שלמדנו בעמוד למד ג' בטור, ב' למעלה, דיינו יעקב שמורה מרמה, כמו שאומר, ויקבל נצא פעמיים, כי עם ישראל, דיינו בגאווה וגבורה שאין מי שיכול לו. כי השם ישראל מורה שררה וגאווה, כמו שכתוב, שרית הם אלוקים באנשים ותוכל, שזה מראה שנתגבר עליו, שהוא ברך אותו בתחילת תקופיות ג' שהוא ברך אותו והודה לו על הברכות. על מה הודה לו? הוא אומר, אני לא גנב. יעקב זה במרמה. אם אתה קורא לי ישראל, משמע שאני הוא בעל השררה, דיינו אני השולט. ועל כן קרא לו ישראל להגיד, באמת אתה השולט. באמת הברכות מגיעות לך. כי אתה הבכור. זה כשהחיצוניות מסכימה שהפנימיות היא הגדולה. ולא היא. שאדם בתוכו מסכים לזה. זה מעבר מאוד לא פשוט. זה מעבר שצריך לעשות אותו כל פעם. ועל כן לא יכול לסב למשול בכעסו, כי כל הדברים שבעולם הזה תלויים למעלה. וכשמסתכמים למעלה תחילה, מסתכמים גם כן למטה. אבל אם למטה אתה רוצה אחרת, אבל למעלה מסתכמו אחרת, אז זה לא יעזור לך. ואז אתה מתרגז כי אתה רוצה מצב אחר. אבל ככה זה למעלה. וכן אין ממשלה למטה, עד שניתנה ממשלה מלמעלה. אפשר להגיד גם את זה על פנימיות וחיצוניות. אין ממשלה בחיצוניות, עד שתינתן ממשלה מהפנימיות. ואם אני רואה ממשלה בחיצוניות, ואם אני רואה ממשלה למטה, זה יביא לרוגז, זה יביא לכעס, זה יביא לדיכאון, ואסור ללכת באופן הזה. הגוף לא יכול לשלוט על הראש. ואם הוא רוצה כי בא לו, ייכנס לדיכאון אחר כך. וכן הכל תלוי זה בזה, שכל הנעשה בעולם הזה, תלוי במה שנעשה למעלה. ומי שחושב שהעולם הזה הוא השולט, טועה. לא בנפשו, לא בעולם כולו. לכן כדאי להסתכל מה יש בעולם העליון, ולהכווין את עצמנו למקום זה. אם כך למדנו, שתי מאמרים היום. מאמר אחד בהשתחו ארצה, שבו עיקר הלימוד היה, שאדם לא משתחווה לעשיו לדבר העשוי, גם אם נדמה כך, אם הוא צדיק, אלא משתחווה לקדוש ברוך הוא, לקדוש ברוך הוא שתמון בכל דבר העשוי. מאמר שני שלמדנו, והחבקהו על צווארו, ללמדנו שעשיו הרשע, לא יכול לשבור שני בתי מקדש, אלא רק את הצד שלו, את קו שמאל. אגב, כך למדנו שהשבירה שלו הייתה כבר במקורה, שלא הסכים, ומה שאירה פנים שוחקות, זה כי לא הייתה לו ברירה. לכן האדם לא התחבר בגוי מצד טבעו, אלא מצד הקדוש ברוך הוא, וזה מחבר אותנו שמשתחווים רק לנקודה הפנימית, לקדוש ברוך הוא, ולא לנקודה החיצונית, כי מסכם לנו את המאמר, שכל הנעשה בעולם הזה תלוי
ובמה שנעשה למעלה. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. הסבר את משל השועל כתשובה אפשרית להשתחוויה של יעקב. ואת סתירת הלכת תשובה זו. שאלה שנייה, כיצד הדוגמאות מדוד בעניין לבן ויעקב בעניין יוסף נותנות תשובה על ההשתחוויה של יעקב? שאלה שלישית, מה אנו לומדים מכך מה אנחנו לומדים בפנימיות ובעבודת השם, מכך שהצדיק לא משתחווה אלא לקדוש ברוך הוא, גם אם נדמה שמשתחווה לגשמיות. מקף לעשיו. שאלה רביעית, מדוע כתוב ויפול על צברו בלשון יחיד ולא רבים? שאלה שנייה, מדוע עשיו יחד עם נשיקותיו ליעקב היה בוכה? ומה עלינו ללמוד מכך על נשיקת הגשמיות לנפש האדם? שאלה שישית, הסבר את הנאמר כי כל הדברים שבעולם הזה תלויים למעלה. הווה דוגמה מהטס ודוגמה מהחיים. עד כאן היום, תודה רבה.